שם הריקוד, קינטות היום, דורית ראובני, מוזיקה שייקה פייקוב, מילים אלישבע. בקצב הוואלס, פנים לכיוון ההתקדמות, ברגל ימין. פתיחה בוואלס, 2-3, וואלס על המרכז, בסיכול אחורי, תימנית, 2-3, סיבוב 2-3, פנים אל המרכז. פנימה 2-3, החוצה 2-3, 3/4 סיבוב על קו המעגל, כתף ימין אל המרכז, משיכה אחורה בשמאל עם פנייה ימינה לתחילת הריקוד, ולס 2-3, מרכז 2-3, תימנית 2-3, סיבוב 2-3, פנימה 2-3, החוצה 2-3, 3/4 סיבוב, פעם שנייה במקום תימנית לאחור, כתף ימין אל המרכז, להתחלת חלק ב'. חלק ב' ברגל ימין, סקל ופתיחה ימינה, פנים אל המרכז, סיבוב שמאלה אל המרכז, כפיפות בימין ובשמאל, בלנס בימין, חצי סיבוב החוצה בשמאל, ואחת שייף, אחת שייף. חלק ב' חוזר כשהגב אל המרכז, סקל פתיחה ימינה וסיבוב שמאלה אל המעגל, כפיפות בימין ובשמאל, בלנס בימין, חצי סיבוב שמאלה, ואחת שייף, אחת שייף, פנים לכיוון ההתקדמות, משקל, משקל, נקודה. קינטות היום בערב נמשכת דרך פז על פני הים לערב מרחק חלום מברז אז קטע שיר בזמר צנוע ומתוק אליי מגיע חלש מארץ אבלות נפשי כולו רגל לארץ תקוות שר את נפתחים לרגע שערי המערב ודרך פז נמשכת רחוק על פני הים וגז ניגון השקט בשחק לבב מולדת מכל צרה מפלט נפשי